פרופסור יורם אשת להצגה שלו. יורם הוא פרופסור מן המניין במחלקה לחינוך ופסיכולוגיה באוניברסיטה הפתוחה, הוא דוקטור לגיאולוגיה מאוניברסיטת ניו יורק והיה חוקר בכיר במכון הגיאולוגי במשך שנים רבות. במשך עשור עבד כמדען בחברת מחשבים שעסקה בפיתוח סביבות למידה עתירות טכנולוגיה בארצות הברית, ועמד בראש המגמה לעיצוב הוראה במכללה האקדמית תל חי. יורם הוא המייסד ועמד בראש המרכז לחקר חדשנות בטכנולוגיות למידה באוניברסיטה הפתוחה. מחקריו עוסקים במגוון רחב של היבטים הקשורים ללמידה בסביבות עתירות טכנולוגיה, קריאה ממסך מונייר, אוריינות דיגיטלית, משחקים דיגיטליים, הונאה דיגיטלית, אינטראקציות אדם מכונה והטמעת טכנולוגיות במערכת החינוך. אז יורם, בבקשה. תודה שהזמנתי, ואני מבין ש-40 דקות מתחילות עכשיו. כאילו... טוב, בימי הזום היינו מתחילים בדיוק בזמן, ובנים אל פנים, הזמן נהיה נזיד. כן, כמעט הזמן. אני אנסה לחלוק אתכם שילוב של ממצאי מחקר עם מחשבות על מה שקורה בעולמנו הדיגיטלי, ותזכרו תמיד שכל מה שאתם חושבים שהוא הדבר הנכון והמתאים, הטכנולוגיה שתוביל בעתיד, בסוף תסתבר שטעיתם. נתחיל מהאוריינות המסורתית. האוריינות מוגדרת כיכולת להשתמש במיומנויות קריאה ובמרכיבים של המיומנות אותיות, ספרות, לשם העברה וקליטה של מסרים. בעולם הדיגיטלי השאלה היא אם זה אותה גברת או שזה רק באדרת שונה בסך הכל, ויש פה מהות חדשה לחלוטין. אני מנסה לחשוב על השאלה הזאת בין לבין. בעולם הדיגיטלי אנחנו משתמשים במיומנויות אוריינויות בשביל ליצור את אותה תקשורת והעברת מסרים שאנחנו לכאורה מקיימים גם באוריינות המסורתית. אבל דווקא נתחיל להסתכל על האוריינות של פעם, המסורתית, שהתחילה מראשית הכתב, בכתב שהוא היה כתב תמונות או כתב סימנים כלשהם שהם היו חזותיים, תמונתיים. אתם רואים פה את האלף בית השם העתיד שבטעות אנחנו קוראים לו הכתב העברי העתיד, שהוא התפתח מתמונה שמייצגת עיצור. התמונה של הדת מייצגת עיצור ד, ובהמשך הוא מוזער לדלטה, והעיצור של ציור של ריבל של מים מייצגת עיצור מ וכולי, ולכן קל מאוד להבין את התקשורת הזאת, היא אינטואיטיבית מאוד, אלא שהכתב הזה התפתח על פני כמה מאות שנים לכתב האבסטרקטי, וכיום הכתב המרובע. הנה לכם תחילת הדיסלקציה, כי הסימן לא מייצג את מה שעומד מאחוריו, צריך ללמוד אותו בעל פה. כשחושבים על האוריינות הדיגיטלית, התקשורת האוריינית בעידן הדיגיטלי התפתחה הפוך. היא התחילה, מי שזוכר את הפקודות של פעם, שנות ה-80, שצריך לזכור בעל פה פקודות בשביל ללמוד את הקורס, מאבד את המילים הראשון שלי עשיתי, זה היה קורס 3 ימים, עם איזה וורדסטאר, קראו לתוכנה הזו, שהיית צריך ללמוד בעל פה אין סוף פקודות בספר הוראות של 500 עמודים, הגישה הייתה סינטקטית, היית צריך לדעת את הסינטקס, ואילו החל משנות ה-90 בערך, עם התפתחות ממשקי, עם התפתחות טכנולוגיית התקשורת של אדם ומכונה, Windows כדוגמה, אנחנו עוברים לתקשורת שהיא לא סינטקטית אלא סמנטית, אנחנו, והצלמיות הן האלף-בית של התקשורת הדיגיטלית. אני אומר את זה משום שמי שלא שולט בתקשורת החזותית הזו הוא אדם שאינו אוריין. והאוריינות הדיגיטלית נדרשת היום בכל היבט של חיינו, בחיפוש מידע, בתקשורת אנושית, בפיצוח ממשקי תוכנה, בהוראה ולמידה מרחוק, וגם בפיצוח ממשק של דשבורד של מכונית. אני לא
לא יודע, מחשבון, כולם בנויים על תקשורת חזותית, שאתם חייבים להיות מסוגלים לפצח אותה, אתם חייבים להיות אוריינים בשביל להשתמש בנכון. בעצם אוריינות הדיגיטלית, אני קורא לה פה מיומנות הישרדות למשתמש המודרני. עם מין חוש שישי, תחשבו על המושג אוריינות, מה שמייחד אותו זה היכולת לבצע פעולות עם תיווך קוגניטיבי מזערי. כמה שפחות תיווך קוגניטיבי, אתם לא צריכים לחשוב א', ב', א', זה אבא, ולשאול את עצמך מה זה, אלא זאת פעולה אוטומטית, התיווך הקוגניטיבי פה הוא מזערי ביותר. כנ"ל באוריינות דיגיטלית, החוש השישי הזה, האינטואיציה הזו שמאפשרת לכם לשוטט בעולם הידע, לפתוח את דלתות הידע שמצויות מאחורי ממשקי המחשב, למשל, באינטואיציה. וכולכם מכירים את הרגע שבו אתם לא יודעים למה הווידאו לא מקליט או המחשב לא עובד, ואני זוכר כרגע עובד אשתי שפתאום אני שומע זעקת חמאס בבית, ואני צריך להפעיל איזו אינטואיציה שגם היא אין אותה כל כך בשביל לגלות שמשהו שם איזה טוגל הוא על מצב של אוף. לכן אנחנו זקוקים לאוריינות הדיגיטלית. מחקרים רבים, חלק מזה אני אציג גם כאן, מצביעים על קשר מאוד ברור בין שליטה במיומנויות האוריינות הדיגיטליות לבין הישגים. זה כמעט טריוויאלי להגיד את זה. מתי אנחנו זקוקים לאוריינות דיגיטלית? בסך הכל בשלושה מצבים, שזה כל העולם כמעט. בעבודה בסביבות דיגיטליות, בהערכה של נתונים מידע וידע, הערכה, אני מתכוון הערכה ביקורתית של מידע וידע ונתונים, ובכתיבה אפקטיבית ומשמעותית, גם מצגת פאורפוינט היא כתיבה שאמורה להיות אפקטיבית ומשמעותית. צריך להיות אוריין לטכנולוגיה בשביל להבין את מה היא אמורה לשמש וכיצד אני משתמש בה נכון. זה לא טריוויאלי, כשאתם רואים אדם מקריא טקסט מהרצאה של פאורפוינט, הוא לא אדם אוריין, משום שהוא לא יודע שהאנשים קוראים בערך 30% יותר ממה שהוא מקריא, ולכן הוא הופך את עצמו לרעש ריק. לכן, לעולם לא תקריא ממסכת, אבל זה סוג, ממצגת, זה סוג האוריינות שאתם נדרשים לה. בהרצאה, בחלק הראשון שלה, אני את ההרצאה חלק בשני חלקים, בחלק הראשון אני אציג לכם מודל הוליסטי שפיתחתי, שהתיימר לעשות רדוקציה לחשיבה האנושית לשש מיומנויות בלבד, כאילו כמו לומר, כל העולם המורכב של חשיבה בסוף אפשר למזער אותו לשש מיומנויות. בחלק השני אני אדבר על מה שנקרא מיומנויות במאה ה-21, שהן מקרה פרטי, לדעתי, של מיומנויות אוריאניות שנכללות איפשהו במודל הזה. אני אציג מודל שבנוי משישה רכיבים, או משש מיומנויות. הראשונה היא המיומנות החזותית. אני לא יודע אם אתם רואים במסך הקטן יחסית, אבל אני מקווה שכן. היכולת לפענח מסרים שמוצגים לכם באופן חזותי. השנייה היא מיומנות המסתעפת, זה היכולת לבנות ידע שהגעתם אליו באופן לא ליניארי, אקראי אפילו, בשיטוט באינטרנט, כדוגמה, היופי באינטרנט הוא שאף אחד לא בנה לכם את הידע שלו. לעומת ספר לימוד, שמישהו בנה את הידע בשבילכם, פה באינטרנט אתם אמורים להרכיב מתוך דפי ה-HTML שהגעתם אליהם, באופן אקראי לחלוטין, על ידי לינקים, להרכיב את הידע שלכם. זה אתגר מאוד מסובך. החשיבה המשעתקת, reproduction, באנגלית אני קורא לה, היא אותה חשיבה שבעיניי היא אחת החשובות ביותר, כי היא מעידה על יצירתיות, על המתח של יצירתיות ופלגיאריזם. הקופי-פייסט היצירתי זה אותה יכולת לקחת אלמנט קיים וליצור בעזרתו ישות חדשה. הנה לכם דוגמה פה, פרויקט של משרד החינוך שעסק באלימות, והפרויקט שעשה הילד הזה, שהיה, הנושא שלו היה מילים, הם כמו נשק, די לאלימות ברשת, הוא לקח אקדח, אלמנט קיים, הוא לא יצר כלום חוץ מלחבר את האלמנטים, אקדח, אלמנט קיים, הוסיף לו מקשים של מקלדת, קיימים גם הם, ויצר סינתזה חדשה שהיא סינתזה שלו, זאת עבודת יצירה, זאת עבודה יצירתית. פלגיאריזם היה אם הוא היה לוקח טקסט קיים, תמונה קיימת ומשתמש בה, as is.
גם אנדי וורול בעבודות הפופ-ארט שלו לא עשה יותר מקופי-פייסט. עם הצללות פה ושם, אבל עדיין זה נחשב את עבודת אומנות, כי הקונטקסט והארגון המרחבי עושים את העסק, ופה האומנות הזו היא מיומנות יחסית, תמיד אתה קיים כמובן, אבל פה מקבלת טוויסט חדש בזכות היכולות הדיגיטליות, בעיקר בעולם שאנחנו חיים בהונאה בכמויות אדירות, שמי שעוסק במחקר של הונאה, בהונאה בלמידה, ער לזה שמדובר כמויות עצומות יותר, המתח שבין להעתיק לבין לייצר משהו חדש הוא חמקמק. המיומנות הבאה היא מיומנות המידע, שכולם יודעים לדבר עליה, מעט יודעים לעשות אותה, זה לחשוב באופן ביקורתי על מידע. יש מחקרים שמראים שרוב הכותרות בעיתונים הן מניפולטיביות עד רמת הטעיה, אבל רוב האנשים לא יודעים לזהות את ההטעיה הזו. המיומנות הבאה חברתית רגשית, היכולת לזהות, סליחה על התמונה הפרובוקטיבית, אבל זה בדיוק הבעיה, לזהות מי עומד מאחורי המסרים הלא מילוליים או ללא קול או ללא תמונה עומד מאחוריכם ברשת. הצורך והחובה של המשתמשים לזהות ולהבין מה יש להם עסק, זאת מיומנות מאוד מאוד לא טריוויאלית, ואם תחשבו על כל המיומנויות שהצגתי עד עכשיו, כולן היו קיימות תמיד. תמיד היה צריך לחשוב ביקורתי, תמיד היה צריך לדעת איך משעתקים, חשבה מסתעפת, אפילו התלמוד הוא טקסט מסתעף, אם תרצו, כי הוא שולח אתכם לכל המקומות, אבל היכולת לנהל תקשורת אפקטיבית, במצב שאין לך מושג עם מי אתה מדבר, אין לך מושג מה האינטונציה, אתה לא מסבל לזהות את האינטונציה, כי אין שם קול וכו'. זאת מיומנות יחסית חדשה. אני אטען שבכל מה שאני מציג לכם פה, תמיד זה היה, היה שהעולם הדיגיטלי יצר מסות עצומות, ולכן יצר, כמו שאמר סטלין, שהכמות בסוף יוצרת גם איכות חדשה, אז המסות של למשל מידע חופשי ברשת יוצר אתגרים מסוג חדש שלא היו קודם, כשידעת בדיוק איזה עיתון אתה קורא, מה הוא מנסה למכור לך, היום אתה לא יודע, מה זה נועם רותם, מה זה אתה, הוא נפלא. תכנסו לדיאניון.com. אתר שכולו מיועד לשקר, הוא מעוצב נפלא. יש מחקרים שמראים שרוב האנשים לא יודעים לזהות שזה הכל שקרים. המיומנות הבאה היא מיומנות זמן אמת, real time thinking, היכולת לעבד בזמן אמת נפחים עצומים של מידע שמפציצים את התודעה שלכם ב-real time. תחשבו על משחק וידאו, מרוץ מכוניות או משהו כזה, אבל גם תחשבו על מורה אונליין שמלמד 30 תלמידים, אין לו מושג מה הוא צריך להפנות קשב לכל מיני אנשים בו זמנית, במצב פנים אל פנים, הפניית הקשב היא הרבה יותר קלה יחסית, יש לי יותר רמזים, אני רואה אם אתם נרדמים או לא נרדמים, שם קשה לי מאוד בסביבה כזו, אז מיומנות זמן אמת היא מיומנות מאוד מאוד חשובה. בשנת 2002, יחד עם שותפים, קיימתי מחקר, יחד עם יאיר רמבורגר, קיימנו מחקר שבדק בעזרת מטלות ביצוע, אתם יודעים, המחקרים שעושים בשאלונים, תמיד יש שם בעיה של דיווח עצמי, במטלות ביצוע אתה בודק מה האדם יודע. קיימנו מחקר שבדק במטלות ביצוע של נבדקים, את היכולת שלהם להתמודד עם מטלות הדורשות שימוש באותן מיומנויות שאנחנו מדברים. למשל, לתכנן טיול לארץ שאף פעם לא היית בא, באינטרנט אתה משתמש במיומנות מסתעפת בעיקר. אני חייב להגיד גם, כל המיומנויות שאני מתאר פה קיימות בו זמנית, כי גם כשאתה גולש באינטרנט באופן מסתעף, אתה מאותגר על ידי חשיבה ביקורתית על טיב המידע, ואתה צריך לפצח את הממשק, אבל עיקר האתגר באינטרנט הוא ההסתעפות וכולי. בדקנו במחקר הזה אוכלוסייה הומוגנית יחסית מאצבע הגליל, בזמנו לימדתי בתל חי ושם עשינו תחילתו של המחקר הזה. היו שם תלמידי תיכון, תלמידים במכללה, אתם רואים את הגילאים ומבוגרים, והרצנו עליהם מבחנים, מטלות. אני לא אכנס לפרטים, אבל זו הרצאה אחרת. אני רק אראה את התוצאות. כל ביצוע בעזרת שלושה שופטים, ערכנו לו ציינון
ולפי הציונים עשינו את מה, כמו שעושים במחקר עם שלושה שופטים, שעושים מערכה וכו'. אגב, מה שאני אציג פה, וזו שאלה למה אתה מציג לנו פה ממצאים מ-2002, גם כי ב-2002 האינטרנט עדיין לא היה הסביבה שבה אתם, שבזמן הבישול אתם מחפשים את המתכון. היום כן. האינטרנט עדיין לא היה מדיום דתי, גוגל עוד לא היה קיים, אז היו כל מיני סביבות אחרות לחיפוש מידע, אבל אני מראה את זה. התחלנו ב-2002 כשהאינטרנט הוא בחיתוליו מבחינת מדיום לחיפוש מידע ולצריכת מידע. מגמות דומות למה שאני אראה כאן היום נמצא גם במחקר של ארז פורה, פינה בלאו וברק, זה אז ברק, זה הדוקטורט שלי, של ארז, במחקרים שעשיתי עם מיצה גרי ועם ערן חיות, וכולם נמצאו מגמות דומות מעניינות מאוחר יותר, ולכן אני מרשה לעצמי להציע שמה שאני אראה פה, ראוי שתחשבו עליו לא בתגובה האוטומטית המתגוננת שאומרת, טוב, זה היה פעם, היום הכל סבבה, אלא תראו את זה כמין מגמה שעשויה להיות משמעותית גם לבחינה בהמשך. והנה למשל, ב-2002, כשאתגרנו את הנבדקים שלנו, אתם תראו פה לאורך כל ההרצאה, אם אתם לא רואים את האותיות ברור, התלמידי התיכון הצעירים תמיד יהיו בצד שמאל, והמבוגרים בצד ימין, מבוגרים הם בין 30 ל-40, כולם ברקע חברתי, סוציו-אקונומי דומה מיישובים באצבע הגליל. אתם רואים פה שיש פה שתי מגמות מעניינות בציונים, בהישגים של הנבדקים בביצוע מטלות. במטלות התמונתית והמסתייפת, מסתייפת באותו זמן השימוש באינטרנט היה מאוד מאוד מסורבל עדיין, אנחנו רוצים שהצעירים ביצעו הרבה יותר טוב מהמבוגרים, באופן משמעותי הרבה יותר טוב. ואילו בחשיבה ביקורתית על מידע ובחשיבה יצירתית משעתית, מצאנו דווקא ביצועים טובים יותר של המבוגרים. עכשיו, כל אחד מכם יחשוב, קודם כל האמירה הכללית שהמבוגרים טובים בביצועים במחשב, פה מאתגרת כרגע, משום שזה לא נכון, זה תלוי בסוג המטלה. במטלות שדורשות חשיבה ביקורתית ויצירתית, דווקא גילינו שהמבוגרים ביצעו יותר טוב. שאלנו את עצמנו, האם זה מצב קבוע? הוא שלאורך זמן מתחולל שינוי, אנשים משתנים עם הזמן. אתה מצלם לנו מצב מ-2002. אז מה שעשינו יחד עם ערן חיות, 5 שנים אחרי, הצלחנו לאתר 80% מהנבדקים שהשתתפו במחקר. אותם בני אדם, לא קבוצה דומה, תמיד יש, באותם בני אדם זה הרבה יותר נקי. אלה שהשתתפו ב-2002 נבדקו מחדש ב-2007. עכשיו יכולנו לראות על מטלות דומות בסביבות אחרות, ללא אותה מטלה באותה סביבה. והנה מה שמצאנו, אני אפענח את זה רגע. אתם רואים פה בכחול את 2007 ובכתום באורנג' את 2002. אתם רואים שעבור המיומנות המסתעפת והתמונתית, המבוגרים היו הרבה יותר גרועים. הצעירים היו יותר טובים ממבוגרים ב-2002. ומה שאנחנו רואים פה כמגמה מאוד ברורה, סגירת הפער בין המבוגרים לצעירים בשתי המיומנויות האלה של ביצוע מטלה תמונתית, שבמקרה זה הייתה פיצוח של תוכנה שהם לא ראו מעולם, תוכנה לבניית במת תיאטרון, לא משנה, שהם היו צריכים להצליח לבנות משהו ממנה. בחשיבה, זה התמונתית, בחשיבה המסתעפת, אותו דבר, התכנון לטיול בארץ זרה, שום הביצוע של המבוגרים, אפשר לומר שהמבוגרים הלכו וסגרו את הפער שצפינו בו ב-2002. ואילו התגלית המעניינת, ואולי מאתגרת פה את אנשי משרד החינוך, היא שבמיומנויות של יצירתיות ושל חשיבה ביקורתית על מידע, מצאנו שהצעירים שהיו הרבה פחות טובים מהמבוגרים ב-2002, נהיו עוד פחות טובים מהמבוגרים ב-2007. במילים אחרות, אני אדון בזה בסוף, בטבעו של הממצא הזה, אני חושב שהוא ממצא קצת אלרמי,
אפשר להגיד שבמיומנויות החזותית והמסתעפת, מישהו חוזר, מצאנו ירידה, מצאנו סגירה פערים, ואילו פתיחה פערים בשעתוק ומידע. עכשיו השאלה העניינית, כיצד ניתן להסביר שינויים כאלה? יש פה שתי אסכולות. האסכולה האחת, המפתה, שהניח אותה לרגלינו פרנסקי ב-2002, שטבע את המונח ילידים ומהגרים. ילידים הם אלה שנולדו לתוך המקלדת, ומהגרים הם אלה שהיגרו כמוני, למשל, מהעולם האנלוגי לעולם הדיגיטלי. ולכן הם זקוקים ליותר תיווך קוגניטיבי, אם תרצו, בביצוע של פעולות אוטומטיות. הגדילו ועשו חוקרים בהמשך, שאפילו טענו, ויש על זה מאמרים, שהמוח של הצעירים היום מכוות אחר. הם נולדים לתוך המקלדת, המוח שלהם יותר מסתעף. הרי אנחנו יודעים שתינוק שנולד יש לו חשיבה הרבה יותר מסתעפת מאשר כשאנחנו מלמדים אותו בית ספר, בסוף יוצא רובוט של פתרון בעיות במתמטיקה, ברז ומלא בריכה וכולי, לא סתם המתמטיקאים הגדולים עשו את פריצות הדרך עד גיל 30 בערך, אפילו הרבה פחות. כי המוח הרבה יותר גמיש באותו שנה, והטענה היא, המוח הגמיש הזה הוא מתאים לסביבה המסתעפת, ההיפר-טקסטואלית הזו, שדורשת קפיצות ושינויים ולא הליכה ליניארית בלטין. זו טענה שאין לה ביסוס מחקרי, אבל היא טענה תיאורטית שניסינו לאתגר אותה, תכף אני אסביר עליה. הגישה האחת אומרת, הגיל קובע, מבוגרים שונים מהילדים במבנה המוח שלהם, ולכן מבצעים פחות טוב וכן. אישה אחרת אומרת, זה לא עניין של מוח ולא עניין של כלום, זה עניין של התנסות. מבוגרים אין זמן לשחק בטכנולוגיות כל הזמן, כי הם הולכו לעבודה. הם לא משחקים בטלפון שלהם במשחקי מחשב וכו', ולכן הם לא מסוגלים לבצע את הפיצויים שאנחנו רואים טוב, נגיד בגלישה באינטרנט. או בפענוח תוכנות, כי הם מורידים תוכנות כאלה ומסתברים, זה מצוין, הם יודעים להקים, לפתוח מצגת. לא בטוח שהם יודעים לבנות מצגת טובה, זאת השאלה הגדולה. וניסינו לאתגר את שתי השתונות האלה, ואיך מאתגרים מסתברות כאלה? ושואלים שאלה, האם זו התנסות או אם זה גיל? אני מזכיר לכם שיש לנו קבוצת ניסוי מ-2002 שבה בחנו את הביצועים של מבדקים במטלות שמאתגרות מיומנויות של אוריינות, וראינו מה שראינו. יש לנו קבוצה שחזרנו אליה ב-2007, יש לנו קבוצת ניסוי מ-2002 ואותם מבדקים ב-2007. איך בוחנים את שתי החלופות, התנסות הגיל? בונים קבוצת ביקורת. קבוצת ביקורת של אנשים משתתפים, מבדקים מאותו אזור, אותה חברה, אותו מצב סוציו-אקונומי, מאצבע הגליל וכולי, מאותו גיל, זאת אומרת, אם היו לנו קבוצה של צעירים י"א, שוב הכנסנו צעירים י"א ומבוגרים מאותו קבוצת גיל ותלמידי מכללת תל חי וכולי, כל זה חזרנו על קבוצה דומה, אבל אחרת, עם מטלות דומות. כאשר ההשערות היו, שאם לא נמצא הבדלים בביצוע בין קבוצת הביקורת של 2007 לקבוצת הניסוי של 2002, מאותו הגיל, אז הגיל מסביר את השינוי. זאת אומרת, את מה שקרה שם. למה? כי זה אומר, ילד בן 16 ב-2002 מבצע כמו ילד בן 16 ב-2007. למה? כמו שאתם מכירים, התפתחות קוגניטיבית במבחנים של פיאז'ה. יש לנו שלבים של התפתחות, שברגע מסוים התינוק מבין, הילד מבין את חוק שימור החומר. שאם שופכים מים מכוס רחבה לכוס צרה, אז אין שם יותר מים. אוקיי? זה קורה בגיל מסוים. באותה מידה אפשר לטעון טענה כזו. מי שטוען עם טענת הגיל אומר, ילד בגיל מסוים יבצע ביצוע ברמה מסוימת. מאידך, השאלה הייתה שהוא כן נמצא הבדלים בין קבוצת הביקורת של 2007 לקבוצת הניסוי של 2002, נוכל לומר שהניסיון
זה אותם שנים שעברו, של 5 שנים של שימוש בטכנולוגיה, הוא זה שמסביר את, את השינויים שצפינו בהם, שהמבוגרים סגרו את הפער עם הצעירים, שהצעירים וכל הדברים האלה. והנה מה שמצאנו, לא צריכים להסתכל על כל הפרטים, אני רק אומר, צריך להבחין בין הכחול, זה קבוצת הניסוי של 2002, וה... מה זה? צהוב, צהוב ירקרק, זה קבוצת הביקורת של 2007. ואתם רואים שיש בין הכחול לצהוב בכל המדדים, בכל הקטגוריות, המיומנויות, יש הבדלים, או לחיוב או לשלילה, או עלייה או ירידה. ההבדלים האלה מעידים שהשערה השנייה, השערה הראשונה, סליחה, השערה השנייה, השערה השנייה, שהניסיון הוא זה שמכפיל את התוצאות, את הביצוע, היא ההשערה היותר תקפה, לפחות על המחקר הזה שעשינו. במילים אחרות, השינויים בחשיבה הדיגיטלית שראינו קודם מוסברים על ידי התנסות של בני אדם, ולא על ידי איזה מבנה מוחי, או במילים אחרות, הרעיון של מהגרים וילידים לא בטוח שהוא... הוא קונסטרקט נפלא, הוא מאוד אמריקאי, הוא מאוד מפתה, אבל לא בטוח שהוא מוצדק. במילים אחרות, הניסיון קובע במובן הזה שקראתי לזה, זה כשם המאמר שמרן חיות פרסמנו, שנקרא You can teach all dogs your tricks, אפשר ללמד, אפילו זקנים כמוני, לתכנת את הווידאו שלהם, רק צריך לתת הרבה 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 זמן לזה, בסוף להסתדר. ראינו סגירת פער בין מבוגרים לצעירים בהיבטים של שימושיות, של יוזבים, ניסיון, שימוש בתוכנה עוד מאוד בסוף מצליחים לסגור את הפער. ראינו הגדלה של הפער בין מבוגרים לצעירים במשימות של אתגור קוגניטיבי גבוה, של יצירתיות ושל חשיבה ביקורתית, של עבודה יצירתית עם הטכנולוגיה. כל אחד שהוא איש חינוך יחשוב כרגע על מה המשמעות של מבחינת המטלות שנותנים להם תלמידים. כי אם המטלה היא תאר את, את התיאוריה של דרווין, לא, גם אני הייתי הולך לויקיפדיה, מה תתאר, וזהו. אבל אם תנגיד בין דרווין ללמרק, יש כבר אתגר אחר, אולי אין ערך כזה באינטרנט, ואני צריך לעשות סינתזה של הנתונים. אז הצורך לאתגר את היכולות, את המיומנויות האלה, הוא חשוב, איך מגיע לפדגוגיה. אז בקיצור, הממצאים האלה לדעתי מראים שיכול להיות שכל הסוגיה של מהגרים ולימודים זה מונח, כמו שאמרתי, מונח מאוד קליט, חביב, אפילו אפשר לשים נקודה בזמן, ולהגיד מי מהגר ומי ימין. בשורה התחתונה, לא נכון לייחס משקל כל כך רב לדבר הזה, אלא יותר נכון לייחס משקל רב להתנסות, להציע לאנשים התנסויות קונסטרוקטיביות וטכנולוגיה. והממצא הנוסף, לדעתי האלרמינג ביותר, קראתי לפופטי יענו לכל דבר. בעצם אחת האכזבות הגדולות שהממצא הזה מראה, שעומדים הדמוקרטיות אומרות שהאור השמש מחטא הכל. הממצא הזה לא מראה שאור השמש מחטא הכל, משום שאם הממצא הזה מראה שניתן לעבוד על כולם, אם עושים את זה טוב. אוקיי? זאת אומרת, חשיפה של זה שראינו שהצעירים עם השנים, עם אותם שנים של חשיפה לעוד ועוד מידע, הכל פתוח לפנינו, בלי היכולת לזהות שעובדים עליך בעיניים, זה מתחיל להתחיל. ולא רק חבות לי למה שאני חושב, למה? אני חושב שיש איזה, רק אני אגיד לי על קצה המזלג, על קצה, בגלל הלשון, שאני חושב שיש, יש אינטרס למערכת לא להתעסק הרבה עם חשיבה ביקורתית, כי אם תלמידים, בני אדם, ידעו איך עובדים עליהם בעיניים, אז הם לא ישתפו פעולה. זה אולי חלק מהממצא. אבל החשיפה לגודש מידע היא לא ערובה לאזרח טוב. מה שערובה לאזרח טוב זה היכולת של צריכה ביקורתית של אינפורמציה, זה מה שראינו בממצא. אני לא מתאפק לסטט את סלאבוי ז'יז'יה, בספרו 1984, שאמר את המשפט הזה, בספר 1984 של אורוול, נעשתה לאדם אינדוקטרינציה בניגוד לרצונו, ואילו בעידן המודרני האדם מקבלה על עצמו ברצון. כלומר, אנחנו
חושבים שאנחנו גדולים בגורלנו, חושבים שאנחנו, ובפייסבוק אומרים לנו, תעופו על החלומות שלנו, תהיו אתם, כל הדברים הנפלאים האלה, שבסוף מתפסים את סלע המציאות ומשוללים כל חוש ביקור. זה היה החלק הזה. החלק השני שאני רוצה לעבור אליו בקות האחרונות, הוא לקחת את מה שאמרתי עכשיו, תיארת עכשיו, זה מודל שמתאר את החשיבה הדיגיטלית. בתאוריינות הדיגיטלית דרך ממדים של היום בשנים האחרונות הרים יותר ויותר, כמו שאמרתי בהתחלה, לצורך בהקניית מיומנויות האלה. בכל מיני מסגרות קוראים לזה בכל מיני שמות. היום מדברים על מיומנויות המאה ה-21. זה הבאזוורד החדש, מיומנות של המאה ה-21 שתכין את הנער להיות אזרח בעולם הגדול, שיהיו מסוגל להתקשר, ליצור קומוניקציה, שיתוף פעולה עם אחרים, כל אלה מקרים פרטיים שתוארו במודל הזה. אם תרצו, אני מציע לכולכם לשאול את עצמכם, האם יש מיומנויות נוספות שאתם נדרשים להתמודד איתן מלבד שש המיומנויות שהצעתי במודל הזה? אבל היום במערכות החינוך מדברים על זה, למשל, מיומנויות המאה ה-21 של משרד החינוך, אני לא חשבתי שזה כל כך קטן, אני חושב קטנות וחורים, אבל רכישת אוריינות לתקשור, השתלבות בחיים המודרני, פיתוח חיים אישית, מודעות וגמישות רב תרבותית. אלה מיומנויות המאה ה-21, אני טוען שהן מיומנויות תמיד, אבל במאה ה-21 באמת זה נהיה הרבה יותר קיצוני. השאלה, מעבר לזה שבכל העולם מדברים על זה, מה קורה בשטח? במהלך 4 שנים קיימנו כמה שותפים באוניברסיטה הפתוחה, הנה בלאו, אנוכי וגל בן יהודה, מחקר בעיון המדען הראשי של משרד החינוך, שבדק את האופנים שמורים במערכת החינוך מקנים מיומנויות אוריינויות לתלמידים. היה מחקר באמת גדול מכל המגזרים במשרד החינוך, דוברי עברית, דוברי ערבית, חילונים, דתיים, מוסלמים ונוצרים, כולם השתתפו שם. אני לא זוכר את המספרים כרגע, וזה לא חשוב, כי הדוח אגב עצמו זמין באתר של המדען הראשי של משרד החינוך. המחקר בוצע עם רעיונות, מטלות ותצפיות בכיתה. על קצה המזלג, כמה מהממצאים, מצאנו שיש הבנה מוגבלת של מהות האוריינות הדיגיטלית, היא בעיקרה הייתה, זה בראיונות עם מורים, שאלנו מה זה אוריינות בשבילכם ואוריינות דיגיטלית, ברובה את הטכנות, לפתוח קובץ, לסגור קובץ וכו'. הרבה פחות מעמיקה במובן הזה. נגיד לנו רושם שפעם ראשונה שהמורים שואלים את הזמן השאלה, מהי אוריינות במובן הדיגיטלי, מה מייחד אותה כמקרה פרטי של אוריינות. מצאנו שכשבודקים הקנייה של מיומנויות אוריינויות, רק חלק מהמודל הזה שתיארתי, השתמשנו במודל הזה כמסגרת תיאורטית למחקר, רק חלק מהמיומנויות באו לידי ביטוי. היו בעיקר מיומנויות מידע, אבל בהקשר היותר שטוח של חיפוש מידע ופחות של איתור מידע ופחות של הערכה ביקורתית של מידע, היה בעיקר של מידע חברתית רגשית ושיעתוק. לא היה טיפול בהקנייה של מיומנויות זמן אמת, זה על ידי מודיעין, ולא היה טיפול במיומנויות חזותיות. טיפול ממשי, תוך כדי הלימוד. מה שהיה מעניין, שהמורים, שראיינו אותם, תפסו את עצמם בכיתה כפסיליטייטורס, כמי שמאפשרים תהליכי למידה. אבל בתצפיות ראינו פער גדול בין ההצהרה הזו לבין הביצוע בפועל, כי רובם מצאנו מובילים לתהליך ההוראה ומלמדים באופן מסורתי, אפילו עם הטכנולוגיה הכי מתקדמת. זאת אומרת, יש פער גדול בין רמת ההצהרה לבין הביצוע בפועל. אז לסיכום, מה שאני חושב שמענו פה בשני חלקי ההרצאה הזו, שהקנייה של מיומנויות אוריינות דיגיטלית נדרשת ברמות החשיבה הגבוהות ביותר, שיכולות לאפשר לתלמיד לעשות שיעתוק יצירתי, לבנות מצגת אמיתית, רצינית, שמבוססת על הבנה כיצד תקשורת עם אודיאנס מתקיימת,
את מהו מסג' דיזיין, איך מעצבים מסר שיעבור בצורה ברורה, בלי גימיקים ובלי פליפ-פלאפ לאחור, אלא עם מסרים מאוד מחודדים. ראינו פער גדול ברמת ההצהרה לביצוע בפועל, במקום מחקר, וראינו גם פערים בין צעירים ומבוגרים, במקום שונים, ואני חושב שמה שהוזכר קודם לגבי פדגוגיה דיגיטלית, טכנו-פדגוגיה וכו', זאת המילה, זה הדבר החשוב ביותר בעניין הזה כעת. כיצד לוקחים את הטכנולוגיה, מבינים את המשמעות שלה, יודעים שהיא יכולה להיות גם סוס טרויאני, משום שלמשל, טכנולוגיות של מסכים חכמים, של מוחות החכמים שבכל תרועה רמה הכניסו בתקופת סוק איתן, היא סוס טרויאני במובן זה שהיא הופכת את ההוראה לפרונטלית. אתם יכולים להגיד במשרד החינוך מה שאתם רוצים, צריך ללמד המורה, התלמיד במרכז, הכל יפה, אבל כשהמורה או הארכיטקטורה של השיעור, היא תגדיר במידה רבה את האופן שהוא התנהל. עם מצגת, אי אפשר לנהל שיעור דיון, אפשר, אבל צריך ליצור משהו אחר לגמרי, שזה יקנה לגבי למידה בזום, אפשר לקיים דיון בחדרים, לא ראינו את זה במחקר אחר של יעל סיבי ואני עשינו גם במיון המדען הראשי לגבי האופן של מורים בתקופת הקורונה, אנחנו לא יודעים את זה וכאן, גם שם לא ראינו את הדברים האלה כל כך בולטים, אז אני מקווה שקצת עוררתי אצלכם כמה תהיות, לא עושה.